את העובדה שחזרנו לארצנו אחרי 2000 שנות גלות, כולם יודעים. ההוכחה, אתם כאן. אבל האם חשבתם לרגע איך זה קרה? האם העובדה הזו מובנת מאליה? מה קרה לנו לפני קום המדינה? איך לספר את ההיסטוריה שלנו על רגל אחת? זה קשה, אבל אנסה. היי, אני ענת. אני רוצה לקחת אתכם, יחד איתי, למסע מופלא, דרך שירים, סיפורים ואנשים מדהימים שהחליטו לעשות מעשה, ולמעשה שינו עבורנו כל אחד בתורו את ההיסטוריה. עובדה, כתבו עליהם שירים, חזון שהפך למחזה שהתגשם. כי אם תרצו, אין זו אגדה. תראו איזה מזל שחזרנו לארץ המובטחת. אנחנו על המפה ומתכוונים להישאר בה. אז חברים יקרים, כדאי שנכיר את עברנו, נחיה את ההווה, כדי שהעתיד לא יהיה לוט בערפל. לפיכך, התכנסנו כאן היום, חבריי ממועצת העם, לספר, לשיר ולדעת, מאין באנו, לאן אנחנו הולכים. במסע נכיר את אבי האומה, נעבור דרך השואה, נכריז על המדינה, נכיר מלחמה, ונבין את האנטישמיות שלא נגמרת. אז הרצל וכל האדונים הנכבדים, בבאזל יסדו את מדינת היהודים. אך אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה. כי אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת. לכן, אם אתם לא מפחדים לשים ציונות על השולחן, ואם ערך אהבת הארץ חשובה לכם ויש לכם קצת זמן, ובא לכם לשמוע על גלות וגאולה על קצה המזלג, עם סיפורים מאחרי הקלעים שעליהם לא אדלג, מקדישה לכם את המסע הזה כי אתם מאמינים שלפעמים חלומות מתגשמים. אני מזמינה אתכם, חדר מורים משתלם, אני מזמינה את חוגי הבית, ערבי תרבות, ובעיקר את הקבוצות שבעד אהבת הארץ ואהבת האדם. תקדישו דקה למילוי פרטיכם, אחזור אליכם בהקדם, זה כדאי ומשתלם. כדאי להציץ בנושא הרצאה נוספים באתר שלי. להתראות.